היום אני רוצה לדבר איתכם על המדד החשוב ביותר להצלחה בעסקים. רגע לפני, אם אתם חדשים כאן, זה הזמן להירשם לערוץ כדי ליהנות בכל יום מסרטון חדש שיהפוך את החיים והעסקים שלכם לטובים יותר. ועכשיו, בואו נדבר תכלס. אז כן, זה חשוב להרגיש סיפוק בעסקים. זה חשוב לעזור לאנשים אחרים. אבל בעסקים יש מדד אחד שהוא החשוב ביותר, שבעצם בלעדיו אין לכם עסק. זה כסף, הרווחים, מה שנשאר לכם אחרי שאתם עושים את העבודה. כמובן שחשוב להרגיש סיפוק, כמובן שאתם רוצים לעזור לכמה שיותר אנשים, אבל בסופו של דבר, לעסק אין שום זכות קיום אם הוא לא מייצר לכם הכנסה ורווחים. ולפעמים אני שומע על הרבה מאוד בעלי עסקים שמגיעים ואומרים עד כמה הם מרגישים סיפוק בעסק ועד כמה הם עוזרים לאנשים, אבל מה? כסף הם לא רואים מזה. אז אין להם עסק. עדיף להם פשוט להיות שכירים ולעשות את העבודה הטובה שהם עושים ולפחות להרוויח מזה משהו. אבל כנראה שאת המיומנויות כדי להיות בעלי עסקים מצליחים אין להם, או שהם לא מוכנים לעשות את העבודה הנדרשת כדי לפתח אותם. בכל מקרה, השורה התחתונה היא שכסף הוא המדד האמיתי לכמות הערך שאתם נותנים וכתוצאה מכך למה שאתם מקבלים בחזרה. זה כמו נקודות במשחק. ככל שיש לכם יותר כסף, ככה זה אומר שאתם נותנים יותר ערך. לא בגלל הכסף, בגלל מה שזה אומר על כמות הערך שאתם נותנים לאנשים אחרים. אז אם אתם רוצים ללמוד איך לתת הרבה יותר ערך להרבה יותר אנשים כדי להרוויח הרבה יותר כסף, אני ממליץ לכם לקרוא את הספר שלי, להצליח בגדול בעסק קטן, מדריך מעשי לבניית עסק משגשג ורווחי. אפשר לרכוש את הספר בגרסה המודפסת והדיגיטלית באחד הכישורים שמופיע בתיאור הסרטון. ואם עדיין לא נרשמתם לערוץ שלי, זה הזמן ללחוץ על התמונה שלי שמופיעה על המסך ולהירשם לערוץ, ואל תשכחו ללחוץ על הפעמון כדי לא לפספס אף סרטון. אני אראה אתכם בסרטון הבא.